הנה דוקטור גיא בכור, מזרחן ועורך האתר G-Planet. בוקר טוב. עם הפרשנות שלו לכל מה שקורה, שהיא הפוכה בדרך כלל לכל מה שהם מספרים לנו. כולנו בהיסטריה מעזיבתה של ארצות הברית את סוריה, ואתה אומר, טוב הוא. מה אמרנו פה במשך עוד מעט 10 שנים? שהכי טוב לא להתערב בסוריה ולתת לסונים ולנשים לעשות את הדבר שהם הכי אוהבים לעשות, לשנוא אחד את השני. וכך ניצלנו מהתערבות במשך הרבה מאוד שנים, ואתם רואים שהמדינות האחרות נחוו קשות, אם זה במיליוני פליטים או במשברים כלכליים וכדומה. זה מה שאני הייתי מייעץ לנשיא טראמפ לפני 2 אבל הוא לא עשה את זה. כלומר, עכשיו זאת לא טעות מבחינתו, זה תיקון של הטעות. למה? מפני שגם ארצות הברית וגם רוסיה מחקו את הצד הסוני במשוואה הזאת, שזה גם דאעש וגם המורדים. גם רוסיה וגם ארצות הברית מחקו את הסונים ככוח מזוין, גם בסוריה וגם בעיראק. כתוצאה מכך, כפות המאזניים נטו לטובת השיעים. מה לעשות? ככה זה עובד. מה שהנשיא טראמפ להערכתי עושה עכשיו, הוא מחזיר את האיזון, הוא מחזיר את הגורמים הסונים. והאינטרס שלנו הוא לא שארצות הברית תעשה עבורנו את העבודה, אלא שהסונים ימשיכו להתעסק עם השיעים. מה הוא עושה? הוא לוקח את הסולטן הטורקי ואומר לו, תכבוש את צפון סוריה. יחד איתו מגיעים אלפי ג'יהאדיסטים סונים סורים, מאומנים, שכבר נקראים הצבא הלאומי הסורי. והם כבר מכינים את הנשק, ואנחנו רואים אותם באידליב, באפרין ובג'רבלוס. 15% מסוריה זה כבר סוני, זו מדינה סונית, והם להערכתי ישאפו לרדת עד רקה, ואולי איפה מעבר לזה. כלומר, חלק גדול מהשטחים שהקורדים תפסו היום, ולא מגיע להם לתפוס את זה, שטחים סונים שיחזרו לידי הסונים, וזה בשאר לא יכול לכבוש, כי הסולטן נותן להם חסות. זה בצפון. לגבי הדרום של המזרח, דאעש קיבל מכות איומות מהאמריקאים. מה שהאמריקאים אומרים עכשיו, לא אכפת לנו, תטפלו אתם בדאעש, ולכן הוא יהיה פטור מהלחץ הזה, יוכל להתעסק יותר עם השיעים ועם הקורדים. מי שאומר היום שלא יהיה מעבר יבשתי מאיראן, עיראק לסוריה, דאעש, בכך שהוא שולט על הכביש. אז בעצם הנשיא טראמפ אומר, לא מעניין אותי, תתעסקו אתם עם דאעש, לא אני. הרי מה קרה עם הקורדים? אצלנו תקשורת לא אחראית, ואנשים שלא מבינים הרבה, אומרים הקורדים זה בעלי הברית שלנו. כן. אני זוכר באולפן הזה, אתה הבאת פה איזה זמרת נחמדה, קורדית, שהייתה לבושה במדי הפשמרגה. כן. ואז חגגתם פה, ואמרתי לך, הקורדים הם לא בעלי הברית שלנו, וזה בדיוק מה שקרה. כי אנחנו אנשים, אנחנו הילד הדחוי בכיתה. שפתאום מלכת הכיתה מדברת איתו, והוא גם יהיה מוכן למכור את ההורים שלו בשביל זה. אנחנו מחפשים אהבה, ובמזרח תיכון אין אהבה, אלא רק אינטרסים. הקורדים בוגדניים, והם מכרו אותנו, והם מוכרים את האמריקאים. מסתבר, וזה לא חדש, וזה הדאיג אותי, שבחודשים האחרונים, אותם קורדים מהוללים, מנהלים משא ומתן עם בשאר. טוב, הם רוצים לשרוד, מה אתה רוצה מהם? לא משנה, אבל הם מכרו את האמריקאים. מוכרים נפט וגז לבשאר אל-אסד, לדעתי זה מה שהקפיץ את הנשיא טראמפ, והוא אמר, אנחנו שומרים על הקורדים והם בוגדים בנו. עכשיו הם נמצאים בדמשק ונמצאים במוסקבה, למה שישמור עליהם? הוא הבטיח להם משהו? אנחנו מה? יש לנו אינטרסים עם הקורדים, וכי הם עזרו לנו פעם, לא יעזרו אף פעם, וזה בדיוק כמו הנפילה של קירקוק. ברגע האמת הם בגדו בעצמם והלכו אל האיראנים. ולכן, מה לטראמפ ולנו ולקורדים? הקורדים היו מין מקפיא בין הסונים לשיעים. ברגע שהם יסוגו, הסונים התקדמו, ואתמול ראינו הוכחה לכך. אסד שלח את כוחות הנמר מזרחה לעבר דיר אזור, אולי לכיוון הגז, ותכף נדבר על הגז, אבל אתמול בלילה הם קיבלו הוראה לחזור לאידליב. כלומר, הוא מזהה איום מהסולטן ומהסונים בצפון יותר מהפוטנציאל במזרח, כי זה מאיים עליו, זה אלפי ג'יהאדיסטים.